שלום כולם ותודה שהצטרפתם אליי כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית לשמיני ביוני 2016. ירח שחור בסרטן על הבוקר, לא זמן טוב להתחיל דברים, לפחות לא עד השעה 10 בבוקר כשהירח עובר לאריה, מביא איתו את החמימות הטיפיקלית של אריה, הרבה יותר פלייפולנס, איך אומרים את זה, חדוות יצירה ביום הזה, אנרגיות שאני אישית מאוד מתחבר אליהן כפי שאתם יודעים. הוא עושה היום מרובה לג'ונו ולילית, מביא איתו נושאים של התחייבויות ארוכות טווח בחיים שלנו, קודם כל במובנים הכי אישיים וזוגיים, אבל גם במובנים של עסקים ואנשים שאנחנו עובדים איתם לאורך זמן או נמצאים איתם באיזשהי סוג של שותפות. כל הנושאים האלה יכולים לעלות על הפרק, אנחנו צריכים להיזהר לא למרוד היום. לא למרוד היום, ואם יש משהו שצריך לעלות על הפרק וצריך לדבר עליו, לעשות את זה בצורה נכונה וטובה. מה שבאמת מעניין היום בשמיים, אלו הזוויות דווקא של מרקורי ושל ונוס. מרקורי עושה משושה לחירון, זמן שבו אנחנו יכולים להעביר מסרים בצורה הרבה יותר אמפתית, בצורה הרבה יותר רגישה, בצורה הרבה יותר... בצורה שמתקבלת הרבה יותר טוב על ידי הזולת, ואנחנו יכולים לדבר על נקודות רגישות, אנחנו יכולים לדבר על נקודות כואבות. היום זה יום טוב להוציא דברים החוצה מהבחינה הזאת, ולהעלות אותם על שולחן, ולדון בהם, ולרפא אותם אם אפשר, ולשנות אותם. ככה שדברים שיפריעו לנו יוכלו להיות נקודות של התחלה, של בנייה, של משהו יותר טוב בחיים שלנו. ממקום שיפריע לנו למקום שדרכו עשינו פעולה, שבעצם מקרבת אותנו אל מה שנחשפנו אליו מכתחילה, שהיה חסר לנו מכתחילה. וגם ונוס בתאומים במשושה לסרס, זמן שאנחנו יכולים להעניק הרבה אהבה וטיפוח לאחרים ולקבל הרבה אהבה וטיפוח מאחרים. מרס, שעדיין נמצא ברטרו, באקרב, מדבר קצת על ההתנהגויות הפחות מודעות שלנו, על ההתנהגויות היצריות שלנו, במשולש לאותו חירון, אומר שאנחנו למדים יותר טוב אלה מההתנהגויות האלה, הם קצת עולות לנו על פני השטח ועל פני הרדאר, ואנחנו למדים אלה מההתנהגויות האלה לא בריאות בשבילנו, אנחנו נסגרים בזה בחדש כי בטוח אנחנו כבר ידענו בעבר, ואנחנו גם לומדים למה הם כאלה יותר טוב. אז אנחנו יכולים להביא לשינוי באיך שאנחנו עושים דברים היום, וזה מצוין. תזכרו שעדיין יש מרובה גדול משתנה בשמיים, כל הבלגן עדיין לא נגמר, אבל אני בטוח שאתם מחזיקים מעמד באומץ. ישר כוח, שיהיה לנו יום מצוין, תודה שהקשבתם, להתראות.